מה? אבא, יש לי תאום? הערב באבודי. נפגוש את יויו, שהוא מאמן כושר שמחפש את התאום האקראי שלו. היה לי פה משהו לא בסדר פה. משהו מסריח. תפסיק, אתה כל הזמן אומר את זה, יש לי אח. תגיד לי, אתה מוכן לפגוש את האח האבוד שלך? כן! איזה איכות מרגע. מה, למה אתה לא שמח? יש לי תאום. וואלה, דנו כאילו כל הזמן עד עכשיו. שקרן. כואב לך לראות שיש לי עוד קשר בן אדם. יודע מה? אתה מפוטר. יויו זה החוזה שקבענו עם אבא שנחתום עליו לחלק את חדר הכושר. עשית את זה? כן. כן. יופי. עכשיו המכון יהיה שלי. בוקר טוב, כאן עומר פריירייך עם מה שקורה עכשיו. מספר יריות נשמעו מחוץ למתחם מכון הכושר של יויו שבקריית מלאכי. המשטרה הגיעה למקום ומצאה את גופותיהן של שתי אזרחים שזהותן כעת עדיין לא ברורה. משק נכון המון קוראים לציבור לקוחות להחזיר את ביצי המשק שקנו לאחר שהתגלתה תקלה בפס הייצור אשר גרמה לאבנים בביצים. הנה כתב האורחה שלנו, יציג ג'רמי עם הפרטים. יש לי דברים חדשים בראש, יש לי דמיון שעוזר לפעמים לשכוח. נו, אבי, די, די, אני לא יכולה. זה כבר פעם שלישית שאני מביאה לך שיעורים ואתה יושב פה בבית, אתה לא מגיע ללימודים, מה קורה איתך? אתה לא יכול להתנהג ככה, אתה לא יכול שזה ישפיע עליך כל כך. אתה לא מבין שהיו-יו זה לא שווה כלום. לא, אתה לא בוכה עכשיו, די, אל תבכה. תקשיב, הוא סתם איש עם תנוחים גדולים. התנוחים שלו. תנוחים שלו. זה כאלה מוזרים. מה אני יכול לעשות אבל? מה? אתה לא מבין שיש בך יותר ממה שאתה חושב? יותר ממה שהוא חושב? אני ואבא שלי מאמינים בך. תבוא לעבוד איתנו. באמת? יהיה לך כיף איתנו. אל תסתכל. כי אתה אוהב אותי, ואתה תעשה הכל בשבילי. אני יודעת מה לעזור לך להבין, אבל... מה? אנחנו יכולים ללכת למונטאז' פשוט. באמת? כן, זה יעזור. אז אפשר שהמעבר למונטאז' יהיה כמו בפרק הראשון עם האנימה? כן, זה יהיה אחלה סגירת מעגל. יאללה, בוא. תביאי את הגלידה? לא, אל תביאי את הגלידה, היא ממש מגעילה. לא, אני אוהב אותה. לא, אתה לא אוהב אותה. אני כן. אתה לא. בוא כבר. אל תיגע בכלום, תתבוא. תעשה לי סכם לך, לא רק את הרגל. לפני שאנחנו מתחילים, אני רק רוצה לעבור על ההמנון של החברה. תאים לואיז, זה המון כסף. טוב, יאללה חבר'ה, תקשיבו לי טוב. היום אני רוצה משמעת C, משמעת C. פה ממש ממש גולני היום. כמו שבטח ראיתם, ברשתות החברתיות, טוויטר, אינסטגרם, פייסבוק, מיקמק, ככל, אפילו המדיה הטלוויזית, חדשות 2, כאן 11, כל מקום מדברים על דבר אחד ודבר אחד בלבד. החברה שלנו, מה היא עושה? משווקת אבנים בביצים. עכשיו אני צריך שמי שאחראי לזה יעמוד ויקח אחריות, כי זה לא משהו שאפשר לדלג עליו ולספוח עליו ולא יודע מה לעשות איתו. הוא קם, ראית? הוא התחיל... מה הוא עשה? הוא התחיל לקום והוא התחרט. אתה אחראי לאבנים בביצים. מה?
שיט, נרדמתי. מה, אני צריך להביא את זה? אופה, מה זה פה? מתחם? פרויקטו? זה בסוד. מה, מה זה? למה את כתוב מבטא רוסי? בונה, כל החיים שלי כתובים כאן. פה עוד משהו? מפרידו בינינו. תשמע, אתה לא מנשאיר בי עליי עכשיו, ואני הלכתי לעבוד אצל אבא שלה, ואנחנו מאוהבים עכשיו, אבל עזוב, זה לא משנה. חוזה זה לא אח שלך. רגע, רגע. לא קוראים לו ג'רי? מה, אבל... קוראים לו חוזה. לא, זה ג'רי. לא, חוזה. ג'רי. חוזה. ג'רי. חוזה. אני לא מבין מה אתה רוצה ממני. אבל אתה צריך להבין, מה שהיה נגמר, זה נגמר, פרק חדש בספר, לבד עם התאום שלי, ג'ר. לא חוזה. ג'רי! הוא לא צ'רי. לפרוטוקול, אני לא רציתי להאמין לו, אבל זה באמת היה טיפה מוזר. הרגשתי כמו בג'נרה חד פעמית כזאת. הוא בא אליי פעם אחת, חתמנו על החוזה של החלוקה של המכון, ופתאום הוא נעלם כמו סינדרלה בקרקרת הבג'נרה שלו, אתה יודע. הייתי צריך לבדוק עם מה שאבי אומר נכון. אתה הבחור? אני הבחור. אפשר בדיקת DNA לגילוי אחים אחת בקיט. Take away. בכיף, אתה רוצה עם זה גם זום זום? הפרויקט ש... מה אתה עושה פה? מה אני עושה פה? מה אני עושה פה? אני... קצת, אתה יודע. מרוויח כסף מהצד, בינתיים. בואו נעשה את זה. אני עד כדי כך, זה לא עוזר הדבר הזה. מה צריך שקשק? תעשה עם זה מה שאתה אוהב, ואז... תעשה עם זה מה שאתה אוהב, אז זה. אוקיי, תאם. ואז מה שזה אומר פה, השם הזה זה אח שלי. כן, זה. אני לא מאמין. צריך לספר על זה לאבי. כן, כן, לך לספר את זה לאבי. תודה. בכיף, חבר... כן. חברים? אתה יודע, פרק אחרון, זה בוא נהיה חברים. אני אלך לספר לאבי. מאז הפרק השלישי, לא היה לי כל כך מה לעשות. וקצת הפסדתי כסף, אתה יודע, עניינים עם הבגלה, נעלם לי עניינים. התחלתי להרוויח קצת כסף מהצד, אתה יודע, פה ושם, אתה יודע, נסגור קצוות, עניינים. אתה סוחר. לא הייתי אומר את זה ככה, אני... דברים לא חוקיים, אתה יודע. זה לא דברים לא חוקיים. זה דברים שלא כדאי שכולם ידעו ושהמשטרה תדע. תקשיב, זה מחברת, תראה, העלילה פה, והפרידו בינינו. תסתכל, זה כתוב פה, הכל כתוב פה. אני מצטער שלא הבנתי, חבי. אני עשיתי חושבים, לא במהלך הסרטון, כי זה בזבז הרבה זמן, והגעתי לטעות. אני מצטער שלא הקשבתי לך. קראו לו חוזה, רק חוזה ושיר הולכים לשלם. רגע, לא קוראים לו ג'רי? ג'רי הולך לשלם. לא, קוראים לו... הוא הולך לשלם! ג'רי! חוזה. אני אלון. אני שיר. איפה שעזר שלך? תעיף את היד, אל תכוון אותה אליי. אני אלון. אנחנו עלינו על הקונספירציה הזו שלכם. קראנו את היומן הזה. כל הדברים...
הדברים הזה שאתם עושים, שותים בחיים, ואים לפילוג הזה. זה הזמן לסגור את החשבון וקדין. אתה רוצה לשבת? לא לסכן את זה בדרך עמדה שאפשר לסכם את זה. קרב הגודלים. תגיד לי, אתה לא בן בליעל ששם לי את האבנים בביצים? סתום, אלון. איך אמר יואל גבר, הקרב הגדול של 93? עליי למתים. אתה בטוח שהוא אמר את זה? למה למות? באנו פה לנצח, לא? למה שיגיד זה? נכון, באנו לנצח. סליחה! טעות. סליחה. הגודלים קדימים. זה מה שאנחנו עושים עכשיו, קרב הגודלים. יויוסן. אביסן. בריבון. שמאלרון. אני אלון! יש לך מילים אחרונות? אני אלון! אללה! באמת אהבתי אותך. גם אני אהבתי את עצמי. תגיד יויו, יכול להיפגש? נגדו, בסדר? לא יודע, אולי אם יהיה לנו עוד כוח לעשות עוד פרקים. יאללה, אז בוא נלך לכדור. אין לנו כדור, אז איך אנחנו יכולים לנסות? יש כדור, טוב. איזה כדור? לא, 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 אין לנו כדור. בוא, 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 Mm-hmm.